חברים, מה נשמע? אז היום בעזרת השם אנחנו עושים את החוג ברסלב של הו"ב שבט, ליקוטי מורן, קמא, תורה, נ"ד, זה החוג ברסלב של השבת שעבר, ואנחנו ננסה גם לעשות יותר. יאללה, אז וצריך לשמור את העניין מכוח המדיין, ונקשר הכל אל אנחנו מלאכמן מאומן המלך האמיתי של ישראל. צריך לשמור את העניין מכוח המדמה, ואפילו מי שהוא טוב עין צריך לשמור מזה, כמו שאנו רואים, כי אפילו מי שיש לו ראייה יפה יכול לטעות על ידי שרואה מרחוק ונדמה לו להפך מן האמת, ועל כן צריך שמירה יתרה לזה. והכוח המדמה בא על ידי לשון הרע, כי כוח המדמה הוא רק מהבעמיות, הוא כוח הבעמיות, סליחה, כי גם הבהמה יש לה כוח המדמה, והמוציא דיבה הוא נופל לבעמיות, ועל כן נתגבר עליו כוח המדמה שהוא כוח הבעמיות, כי מוציא דיבה הוא כסיל, וכשהדעת נסתלק ממנו הוא נופל מאהבת השם מדבר ונופל לאהבת הבעמיות, בבחינת כי אתה הדעת מה עשת והשמחה מכאל לי. כן, היינו בחינת אברהם הוא אבי, בחינת עדה כהן, בחינת וקמץ הכהן, ואז מתגבר עליו כוח המדמה שהוא כוח הבעמיות, בבחינת ונדמו אמי בבלידת ונדמו היינו כוח המדמה. וזה הכוח המדמה, הוא מבקש תמיד כלי לשכון שם, ועל כן הוא מחזיר תמיד לשחות על פי שונה הלכות, ועל כן אם הם מתחדשים דבר בתורה הוא חידוש נאה, הוא מתקבל, כי הוא בא מכוח המדמה שהוא מדמה מלטה למלטה, אך שהרע שבו הוא יותר מהטוב, ולוח חידושים מזיקים לפרנסה, כי על ידי חידוש תורה נבראים שמיים בארץ, כמו שכתוב, ולומר לציון עמי אתה, אל תקרא עמי אלא אמי, מה אנה עבדי שמיה והרה במילולי וכולי, ועל ידי זה באים כל ההשפעות והברכות לעולם, כמו שכתוב, יפתח אדוני לך את תוצרו הטוב את השמיים וכולי, אך כשהחידושים חז ושלום על ידי הכוח המדמה, אז נבראים רקיעים דשב, ועל ידם ברעה לעולם. ואף שיש בהם גם כן טוב, שהם דברי תורה, שהם מכינת סובה, אך מחמת שהרע יותר מהטוב, על כן הרע גובר והטוב נתבטל. מבחינת לא נודע היא באו על קרבנה, שמתגבר חז ושלום מכינת שבע שנהרעב, של מכינת שבע שנעשור. שהוא מבחינת התגברות הרע על הטוב עד שניכר הטוב מפני הרע, מבחינת ולא נודע וכולי כנה. ומה שמחזה הכוח המדמה לשחוט על פי שונה הלכות הוא מפני שהוא נברא בערב שבת בין השמשות וקידש עליו היום, ולא נברא לו גוף, כמו שכתוב בזוהר על פסוק אשר ברא אלוהים לעשות כמבואר שם, שהקליפות שהן בחינת הכוח המדמה נבראו בערב שבת קודש מן השמשות בין השמשות, ובתוך כך קידש עליו היום ונשאר רוח בלא גוף וכולי, עין שם. ועל כן זה הכוח המדמה שהוא בחינת הקליפות, שהוא רוח בלא גוף, שהוא מבקש לעצמו גוף לשחוט בו, והולך אצל השונה הלכות, כי הם בורים הכל בדברי תורתם, ועל כן הוא הולך ושורה אצלם כדי שיהיה נברא לו גוף ולהתלבש בו על ידם. וזה שכתוב על הישנות החלום, היינו מה שחלום הוא בחינת כוח המדמה, השתדלותו לשחוט על השורה הלכות. כי נכון הדבר מעם האלוהים ומה לאלוהים לעשותו. זה בחינת אשר ברא אלוהים לעשות הנ"ל, שהיה נכון הכל בערב שבת בין השמשות, וקידש היום ומיהר אלוהים לעשותו בלא גוף. ומחמת זה הוא מחזיר תמיד לשחוט על השונה הלכות כנ"ל. וזה חלום פרעה אחד הוא, היינו חלום פרעה הוא בחינת כוח המדמה כוח בטל, כמו שכתוב תבחירו את העם, הוא בא מאחד היינו מאהבה, כי אחד הוא בחינת אהבה כמבואר במקום אחר, היינו מאהבה נפולה כנ"ל, בבחינת נדמו עמי מבלי דעת, כי אתה הדעת מה עשתה וכולי כנ"ל. נמצא שעל ידי הסתלקות הדעת שבאה על ידי לשון הרע, שהוא בחינת מוציא דיבה הוא כסיל, היינו שנסתלק ממנו הדעת, על ידי זה נופל מאהבת השם מתברך לאהבות הבעמיות, ואז מתגבר עליו כוח המדמה שהוא כוח הבעמיות, ועל ידי הכוח המדמה נפגע מהזיכרון ונופל לשכחה, ואתה בוא וראה,
מה הטוב ומה נעים אתה, כאשר כל המקרה הזה נדמה אימי וכולי הנ"ל. וזהו נדמו אימי מבלי דעת, שעל ידי פגם הדעת מתגבר הכוח המדמה כנ"ל. וזהו כי אתה הדעת מעשה והמעשיך מכהן לי, כי על ידי פגם הדעת נופל מאבות דקדושה השם בחינת כהן הכנ"ל, ואז נתגבר עליו כוח המדמה בבחינת נדמו עמי וכו' כנ"ל. וזהו שסיים שם בפסוק, ותשכח תורת אלוקיך, ותשכח ודאי כי על ידי פגם הדעת שעל ידי זה מתגבר כוח המדמה, על ידי זה נפגם בזיכרון ובא שיחה כנ"ל. וזהו אשכח בניך גם אני, כי על ידי שפוגם בזיכרון ונופל לשכחה, על ידי זה אין לו בן זכר כמו חס ושלום, כמו שכמובן לאל לעניין אבשלום שלא זכה לבן זכר מחמת זה שפגם בזיכרון כנ"ל. וזה אשכח בניך גם אני כנ"ל. ועל כן גזר פרעה על הזכרים דייקה, כי פרעה הוא בחינת הכוח המדמה שהוא כוח בטל כנ"ל, שהוא מתגבר על הזיכרון שהוא בחינת בן זכר כנ"ל. כי כוח המדמה כשמתגבר חס ושלום הוא פוגם ומבטל חס ושלום את הזיכרון הנ"ל. וזהו ויצב פרעה וכו', כל הבן הילוד היהורה תשליכו. היהורה דייקה, כי היהורה מצרים זה פישון, היינו בחינת פישון האחות, ושם שורה הכוח המדמה כנ"ל. היינו שרצה לפגום הזיכרון שהוא בחינת בן זכר על ידי כוח המדמה השורה על פי שונה הלכות. אוקיי, שיחות הר"ן עוד קמ"א. בסימן צדי ב' בליקוטי תיקון למקרה לילה רחמנא ליצלן נאמר עשרה קפיטל תהילים כמובע בסימן רש ה' וכו'. ודע שאלו הם עשרה קפיטל מזמורי תהילים וכו'. דע אחי, כי בתחילה אמר הוא זיכרונו לברכה התורה מתחילת תיקון למקרה לילה דקנדפס בספר הראשון בסימן רשי, ובתחילה בעניין שהתחיל לגלותה לא הייתי לפניו אז, אך השם יתברך זיקני ובאתי אצלו סמוך מאוד לאותה העת שהתחיל לגלותה, וסיפר לי אחד משמו התורה הנ"ל כפי מה ששמעה מפיו הקדוש, ובתוך כך מאותה השעה ששמעתי מפי אחר משמו התורה הנ"ל, בתוך כך סיבר השם יתברך שדיברתי עמו מזה, וחזר ואמרה לפניי בקיצור כנדפס כבר בסימן רשי הנ"ל. ובאותה העת שגילה התורה לא גילה אז איזה קפיטלך לומר, רק אמר סתם לומר עשרה קפיטלך תהילים לתיקון הנ"ל. ושמעתי מפיו הקדוש אז שאמר שהיה ראוי לגלות איזה הם עשרה קפיטל תהילים שצריכים לומר, אך איזה שהם עשרה קפיטל תהילים שיאמרו הם תיקון לזה, כי כל עשרה קפיטל תהילים איזה שהם כולם הם כנגד עשרה מיני נגינה שהם תיקון להנ"ל. ואז בעת שגילה התורה הנ"ל אמר בתחילה שתיקון הראשון הוא המקווה, צריכים לטבול במקווה, אמר בזו הלשון דס ארסטי איז מקווה, ואחר כך גילה התיקון הנ"ל. אמר עשרה קפיטל תהילים כנ"ל גם פעם אחת אמר שצריכים להיזהר מאוד לטבול באותה היום שיהיה האדם בלתי טהור, ואפילו אם לא יוכל לטבול בבוקר, כל פנים יטבול באותו היום אפילו לפנות ערב. כי צריכים לזהר מאוד לטבול באותו היום דייקה, ואין בסוף סיפור מעשיות שאמר שטוב מאוד לטבול תכף ומיד וכו'. ואחר כך, ושעברו קרוב לארבע שנים, ומה שעבר בינו ארבע שנים מקצור יבואות יבואות לספר, ובר היה לא יכול עד שלא שנסתלק ממנו, ובר חזר מנהם והגו פעם אחת בחורף שכב על מיטתו, ואנחנו עמדנו לפניו והתחיל לדבר בעניין העשרה קפיטל תהילים שהם תיקון הנ"ל. ואז ציווה עליי לכתוב על הנייר הפסוקים המרומזים בהם עשרה קפיטל ומבני נגינה שהם תיקון הנ"ל. וישבתי לכתוב ומפיו יקרא, ואזי אליי וגילה לי הפסוקים וכתבתים על הספר כאשר הם נתפסים בליקוטי תניא סימן צדי ב' הנ"ל. ואז גילה דעתו שרצונו לגלות בפרטיות איזוהו הם העשרה קפיטל תהילים שצריכים לומר באותה היום, והיינו עומדים ומצפים שגלה לנו ולא זכינו מיד. אחר כך נסענו מאיתו, ואחר כך הייתי אצלו באיזה שבת והזמין השם ידבר שראיתי בעיניי כתיבת ידו הקדוש שכבר רשם לעצמו עשרה קפיטל תהילים שצריכים לומר, אך לא היה מדרך ארץ שכך כתב ידו בעצמי בלי רשותו, ורציתי לתפסם במוחי בעל פה ולא יכולתי מחמת אמת רבי פן יקפיד, כי באתי לחדרו ומצאתי כתב ידו הנ"ל, והסתכלתי בו בלא רשותו,
כי מעשה הזאת הייתה בשבת. פרשת שקלים שנת תק"ע לאפרת קטן שהוא זכרונו לברכה יצא מחדרו ונכנס לבית וגדול שלו בעת קריאת התורה ואז נכנסתי בחדרו וראיתי כתב ידו הנ"ל ואחר כך ביום ראשון בעת שלקחתי רשותו מאיתו לשוב לביתי דיברתי עמו ושאלתי ממנו שיגלה לי עשר כפיתות תהילים הנ"ל כי ידעתי שכבר הם נחשבים אצלו כנ"ל ולא רצה ואמר שיהיה עת אחר לזה והלכתי מאיתו ואחר כך סמוך לאותו העת בעת שהייתי אני בביתי בני מרוב אז גילה עשר כפיתות תהילים לפני הרב דפור ברסלב ולפני החברי רבי נפתלי מני מרוב ואיחד אותם לעדות על זה וכך אמר היות בעניין זה הידוע היינו עניין מיכאל הלך עזו שלום נלכדים בוודאי שלוש חלקי העולם אני לוקח אתכם לעדות ותדעו שאלו העשרה כבדל תהילים מועילים מאוד מאוד לתיקון קרי והם תיקון גמור ומועיל מאוד מאוד ויש מי שיקרא לו על ידי ריבוי אכילה ושתייה או על ידי חולשה ועייפות או על ידי שאינו שוכב כראוי וכל זה אינו כלום והוא כמו תינוק שמשתין בשינה גם יש ששומרים אותו מלמעלה וניצול מן המכרה או שהמזל שומר אותו וניצול גם לפעמים נדמה לאדם בשינה בחלום כאילו הוא נופל ואחר כך מתעורר משנתו גם זה מן השמיים שמצילים אותו מזה רק מי שיקרא לו חס ושלום מחמת הערעורים מזה דברים ממש קליפות חס ושלום כמבואר בספרים אבל מי שיאמר באותו היום אלו עשרה כפיתות תהילים בוודאי יתעכב מזה מאוד מאוד וכמה וכמה צדיקים גדולים שרצו לעמוד על עניין זה ואין יתייגעו למצוא לזה תיקון גמור וקצתם לא ידעו כלל מהו עניין זה וקצתם התחילו לדע קצת בעניין תיקון זה ונמצאת כולו לעולמם ובאמצע עסקם בזה לא גמרו ולי עזר השם ידבר שזכיתי לעמוד על זה בשלמות ועניין תיקון זה על ידי אמירת עשרה כפיתות תהילים הנ"ל הוא דבר חדש לגמרי חידוש נפלא כי הוא תיקון נפלא ונורא מאוד מאוד אין למטה ומי שיוכל ללך למקווה ואחר כך יאמרם בוודאי מה טוב אך אפילו אם הוא אנוס שאי אפשר לטבול כגון שהוא חולה או שהוא בדרך אף על פי כן מי אם יאמרם אשחלו כי הם תיקון גדול ונורא מאוד ואם יאמרם בכוונה קרוי בוודאי מה טוב אך גם האמירה בעצמה מסוגל מאוד ואמר כי לא נודע זאת מיום בריאת העולם מסתם מה הייתי רוצה לבטל זאת לגמרי אך אי אפשר זאת לא בגשמיות ולא ברוחניות בגשמיות אי אפשר כי היה צריך לבטל ולשנות הטבע של כללי בני אדם בתמידות וזה דבר שאי אפשר כי אפילו משה רבנו עליו השלום וכיוצא שביטל הטבע היה רק לפי שעה בדבר פחתי כגון מקרית ים סוף או בבקעה בקיעת הירדן וכיוצא שהיה רק לפי שעה אבל לבטל הטבע של כלליות בני אדם כל אחד ואחד בהכרח לבטל ולשנות הטבע אצלו וגם צריך לבטל ולשנות הטבע תמיד וזה דבר שאי אפשר וגם ברוחניות אי אפשר וכו' אך העשרה כפיתות הם דבר נפלא ויקר ומועיל מאוד גם אחד אותם לעדות ואמר שגם כי אם לאו ימיו אז אחר הסתלקותו מי שיבוא על קברו ויאמר שם אלו עשרה כפיתות תהילים הנ"ל ויתן פחותה לצדקה אפילו אם גדלו ועצמו עוונותיו וחטא מאוד מאוד חז ושלום אז יתאמץ וישתדל לעורר ולערוך עליו להושיע ולתקנו וכו'. ואני חזק מאוד בכל הדברים שלי אך בזה אני חזק ביותר שאלו עשרה כפיתות מועילים מאוד מאוד ואלו הם עשרה כפיתות תהילים ת' ז' ל' ב' מ' א' מ' ב' נ' ת' ע' ז' צדיק גוף ה' קוף ל' ז' קוף נ' מאשר כבר נתפסו כמה פעמים רק בספר סברי מעשיות נתפסו פעם ראשון בטעות קפיטל של קוף למד זין על ידי הזאת על ידי עיוות המדפיסים ומשם נתפשט הטעות בכמה ספרים וסינורים שהעתיקו משם ויאמרו כסדר שהם כתובים בתהילים ואמר שהוא תיקון הכללי כי כל העבירה יש לה תיקון מיוחד אבל תיקון הנ"ל הוא תיקון הכללי. וגם אמר אז עניין הנ"ל של אלו עשרה כפיתות תהילים יאמר ויגלו בפני הכל. ואמר אף על פי שהוא דבר קל לומר עשרה כפיתות תהילים, אף על פי כן גם זה יהיה כבד מאוד לקיים.
וכן נתקיים אתה בעוונותינו הרבים שמחמת ריבוי המחלוקר, רוב ההמון רחוקים מאוד לקיים זאת, והוא זיכרונו לברכה הודיע כל זאת מקודם, ואנחנו עשינו מה שמוטל עלינו להודיע, התיקון לכל החפץ לעיד תקן, וכל אחד הטוב בעיניו יעשה, השומע ישמע, ויחדל יחדל, ואנחנו נמשינו יצלנו. ומה שהרב דפו, בעל המחבר, סדר תיקון שבת, מביאם בשם ספר עשרת אלולים, זה אינו, כי ידידי הקורא עיינה בספר תיקון המועד, ותראה שהם מובאים שם בפירוש בשם רבנו הרב רבי נחמן זכרונו לברכה, וכן בכמה ספרים יש שמובאים שם בשם רבנו זכרונו לברכה, וגם נסנה וחפש בכל הספרים שמובאים שם שלא בשם רבנו, ותראה שכולם נתפסו אחר פטירת רבנו זכרונו לברכה, שנפטר תחילת שנת תקע"א נכון המועד סוכות, ואפשר שהרב ענה וכן יוצא מגולל תשוקתם לזכות בהם את הרבים בתיקון גדול כזה, וידעו שיש שנמצאים מתנגדים וחולקים על רבנו זכרונו לברכה. על כן קיימו בנפשם מאמר חכמינו זכרונו לברכה שמותר לשנות בדבר השלום, ובפחד בדבר גדול ובתיקון כזה. אוקיי, אז ואתה בין תבין שצדקו הנאמר לאל שהם תיקון חדש לגמרי, ולא ידע מזה שום נברא ממות עולם. ותאמרה בשם רבנו זכרונו לברכה, ורס יש שפתותיו יהוד רבות וכו', אשרי כל הצדיקים המתגעגעים לזה, ומזה אשר ינצוני לגלות כל הנאו. וזכותו יעמוד לנו מכל גמנו וצרותינו, יתקננו וירשינו, אמן כן יהי רצון. חיים מוארה, נשיאתו ישיבתו באומן, עוד רש יוד זין. באומן נתאחסן תחילה בעת ביאתו לשם בבית רב ברי נחמן נתן, וישב שם מן היער עד ישחו חג שבועות, ואני הייתי עמו שם כל אותם הימים, והיה מבקש שימצאו לו איזה דירה לדור שם עם בני ביתו, והיינו מחפשים בשבילו בכל העיר איזה דירה שתהיה טובה לפניו, ולא נזדמן דירה כרצונו קראוי לו. ופתאום בא איש אחד וכו', ואמר שהוא נותן לו בחינם דירתו, שהיא דירה נאה וטובה לפניו מאוד, ומחמד שיש שם כמה חדרים, וגם יש שם גן לפני החלונות, שכל זה טוב לעניין החולת הקשה שהיה לו, שהיה צריך דירה גדולה שהיא עלה להעביר הרבה, אך לא התעשייה מילתה, אז שיכנוס באותה הדירה, ונכנס בבית רבי יוסף שמואל, ששחו עבורו, ונכנס לשם ביום ישרוחק שבועות הנהל, וישב שם כמה שבועות, ואמר לי רבנו זכרונו לברכה, גם זה יהיה מעשה בימים הבאים, מה שפתאום בא אחד הנהל, ורצה לתן לו דירה בחינם, אשרי לו, היה לו שום היכרות עמו מגבר. ובבית רבי יוסף שמואל ישב שם עם קצת אנשי ביתו, אבל לא הייתה דירה טוב לפניו כלל, כי לא היה שם אוויר טוב ורחב כמו שהיה צריך, ויצא משם בתחילת חודש מנחם אב, ונכנס לבית האיש הנ"ל, וביקש אותו כנ"ל, ותכף שנכנס לשם בא אליו איש אחד מאומן, והתחיל לברכו שישב שם לאורך ימים קדמו, ואמר שבוודאי דירה זו טוב לפניו מחמד שיש שם אוויר נאי. ענה רבנו זכרונו לברכה, ואמר והרה באצבעו לחוץ, ואמר הראיתם הגן הזה כמה הוא טוב ויפה, וי גפלט איך דר גרטין, איך מוצא חן בעיניך הגן, והיה האיש ההוא סובר שמשבח את הגן שלפני החלונות. השיב רבנו זכרונו לברכה והרה באצבעו על בית החיים, כי הבית החיים היה נראה שם ברחוק מתור החלונות, כי היה עומד, ואמר על זה הגן אני אומר, ענה ואמר, אין אתם יודעים גודל אחד מעלת קדושת זה בית החיים דפו, כי הוא יקר וקדוש מאוד. סליחה חברים, וכן כמה וכמה פעמים היה מדבר עם כמה אנשים, והפליג מאוד בשבת, בשבח הבית, הבית החיים של אומן,
כי מונחים שם כמה קדושים אלפים ורבבות, כי שם הייתה ההריגה הגדולה, בעת הבריחה שנהרגו שם אלפים ורבבות נפשות קדושים מישראל, והיה שם קידוש השם הרבה מאוד. וכמה פעמים אמר בפירוש לפניי ולפני עוד כמה אנשים שטוב לפניו לשכב שם, מחמד שהיה שם קידוש השם הרבה מאוד. ואחר כך נתקיימו דבריו, כולם נסתלק באומן בבית איש הנל שנתן לו דירה הנל, אז הם ראו כן דמהו והבינו כולם שכל עיקר ביאתו לאומן היה בשביל להסתלק שם, כאשר נשמע בפיו ובפירוש כמה פעמים. ובעניין ישיבתו באומן לא נתמלא אוזן שמשמוע מה ששמענו קצת מעט מזר כטיפה מן הים מפיו הקדוש, ומה שהתנוצץ לנו בשכלנו, איזה התנוצצות בזה, כפי הדברים ששמענו ברמז מפיו, כי עשה שם באותו הקיץ שישב שם תיקונים עצומים נפלאים ונוראים מאוד, ושם עסק ביותר ויותר בעניין תיקון הנשמות, כפי המובן במעשה שציפה לפנינו בהכנסתו לשם. וקודם הסתלקותו הזכיר אותי אז מעשה זו ואמר, אז זכרתם מעשה שסיברתי לך וכולי כנ"ל. שוב שמעתי מאיש אחד שנסע עמו זכרונו לברכה בעת שיצא מזלת טיפול ידור פה בסלב, ואז בדרך נסיעתו עבר דרך אומן, ומדי נסעם נכניסתם לעיר עברו סמוך אצל בית החיים. ענה רבנו זכרונו לברכה ואמר, כמה נאה ויפה לשכב על בית החיים הזה. וכששמעי זאת אמרתי מרעיד, כי אתה אני רואה שזה כמה שנים מקודם עלתה זאת שם במחשבה, ונודע לו שמקום מנוחתו יהיה באומן, כי בעת שנכנס לברסלב היה כמה שנים קודם הסתלקותו, וכל מה שעבר עליו מיום שנכנס לברסלב עד היום הסתלקותו, וכל מה שפעל בלו השנים אפילו כפי מה שהתנוצץ בדעתי לא יספיקו כל אילני נוויות לבאר אפס קצת מהם, ועצת השם לעולם תעמוד, כי סוף כל סוף נשאר המתנה טובה בידינו, מאחר שזכינו שהחמדה גנוזה נגנזה בסביבותינו באומן, כאשר עלתה במחשבה לפניו זה כמה, ועל ידי זה עדיין יש לנו תקווה לזכות לכל הטוב אשר חפץ לעתיד עמנו לנצח, ודבר אלוקים יקום לעולם. וכל זה יש בלתי הרבה, אך אי אפשר לבאר מחמת חשכת העולם. הספר המידות בעזרת השם, כשתצייר לפניך צורת אביך ואמך, תבוא לזכרה. על ידי מצוות מעשיות האדם ניתר ממידת שכחה ונקשר במידת הזכירה. על ידי ניוף מאבד הזיכרון, על ידי כזבים בשכחה. מי שאין לו זיכרון יחזיר את בני אדם בתשובה. מי שאין לו זיכרון בידוע שלא תיקן חטות נעורים. מי שהוא שכן ייתן צדקה. מי שאין לו זיכרון יקדש את עצמו בקדושה גדולה. על ידי שפלות תזכה לזיכרון. על ידי עזבות בשכחה. המציע תלמודו בצנעה אינו משחרר. סיפורי מעשיות מעשה תת מחכם בתם. השיב החכם אשר יחנן, עלו אני הבאתי לך אגרת מהמלך. שאל אותו החכם הראשון הנ"ל, אתה בעצמך קיבלת איגרת מיד המלך בעצמו ממש? השיב לו לאו, רק איש אחר נתן בידי האיגרת בשם המלך. ענה ואמר, אתה ראה בעיניך שדבר כנים, אם כי אין מלך כלל. וחזר ושאל אותו, תאמר לי, הלא אתה מן העיר המלוכה ומגודל שם ימיך, אגיד לי, הראית מימיך את המלך? השיב לו לאו, כי באמת כן הדבר, שלא כל אחד ואחד זוכה לראות את המלך, כן המלך מתחרה רק בעתים רחוקות מאוד. ענה החכם הראשון ואמר, אתה ראה גם ראה שדבריי ברורים ומבוארים, שבוודאי אין מלך כלל, כי הלא אפילו אתה לא ראית את המלך מעולם. ליקוטי עצות ערך עירה ועבודה. על ידי צדקה זוכים לעירה, ועל ידי עירה זוכים לחסד, ואז יכולים לעסוק בעבודת השם בלי מניע מהפרנסה. עיין צדקה עוד למד וב.
על ידי הזקנים מאריכי ימים שבדור שאין בהם שלמות, על ידי זה מתגבר חכם הטבע חס ושלום, כי צריך האדם כל מה שנתוסף ובא לו מיום מחייו להוסיף בכל יום קדושה ודעת, כי כל יום ויום שבו, שבא אחר כך צריך שיהיה באותו ביותר בעבודת השם, ורק זה נקרא זקן מקדושה. באמת, אבל כשפוגם את ימיו חס ושלום ואינו מוסיף קדושה בכל יום, אף על פי שמזקין אינו נקרא זקן כלל, רק על רבה הוא נקרא קצר ימים, ועל ידו יונק ומתגבר חס ושלום חוכמת הטבע בעולם, והתיקון לזה צדקה. עיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך הוא רק כשאנחנו בעולם הזה השפל מגדלים ומקדשים שמו יתברך ועושים רצונו יתברך. כי השם יתברך יש לו שרפים וחיות ואופנים ועולמות ועליונים הרבה שעובדים אותו יתברך. אף על פי כן עיקר תענוג ושעשוע שלו כביכול כשעולה למעלה העבודה של עולם השפל הזה. צריך כל אדם לדבר עם חברו ביראת שמיים, אבל צריך שיהיה לו בעצמו יראת שמיים כדי שיהיו דברים נשמעים, וגם כדי שיתקיימו דבריו אצל חברו, שלא יעבור הדיבור מלב חברו תכף, כי על ידי יראה דבריו נשמעים, וגם יש קיום לדבריו אצל חברו. משיבת נפש, עוד כף ב, כף ב' וכף ג'. סליחה. אז כף ב'. צריך להיות תמיד בשמחה ולעבוד את השם בשמחה. ואם לפעמים נופל ממדרגתו, צריך לחזק את עצמו בימים הקודמים, שהיה מזריח לו איזה הערה קצת ויוחז את עצמו עתה בהתעוררות והזריחה שהיה לו מאז ומקדם. כף ג' מי שהוא מעורב בנעקום, דהיינו שיש לו עסקים ומסע ומתנים ההם, צריך לשמור את עצמו מאוד מאוד שלא יזיק לו חס ושלום לקדושת יהדותו, כי בקל יוכל להתאפס ברשתם חס ושלום, וצריך להתחזק מאוד ולהזכיר את עצמו בכל פעם בקדושת יהדותו, לבקש מהשם יתברך הרבה שלא ילמוד ממעשיהם ודרכיהם. פה זה עלים לי תחופה שמאוד הייתי רוצה לעשות, אבל עכשיו הזמן קצר ואנחנו נעבור ישר. אני קוטע תפילות בעזרת השם, נהדר, ואז לשמות הצדיקים ולקיצור שולחן ערוך. טוב, יאללה, אז אנחנו הולכים לפה. ותעזרנו ותושינו ותזכנו ברחמך הרבים לשוב ותשורה שלמה לפניך באמת חיש כאן מהרה, עד שנזכה להיות בכלל צדיקים עושה טוב, ונזכה שיתגלה לנו פני אדוני על ידי קדושת ארץ ישראל, ותזכנו לקיים באמת מקרא שכתוב דרשו אדוני מעוזו מקשו פניו תמיד, ונזכה לקיים מצוות חלה ושלמות, ולא ניקשה לעולם ולא יבוא לדורבינו לעולם עיסה שלא הורמה חלתה, ותביא לנו משיח צדקנו מהרה ונשוב לארצנו בקרוב, ושם נזכה לקיים מצוות נתינת חלה טהורה לכהן בשלמות גמור וקדושה גדולה, ותצילנו ותשמרנו אותנו ואת זרענו תמיד שלא ישלוט בנו שום עין הרע לעולם משום אדם ומשום דברה בעולם, ונזכה להודות לך ולברכך תמיד וימלא פי תהילתך, ונודה לך אדוני אלוהינו תמיד על כל נשימה ונשימה, כל עצמותי תאמרנו אדוני מחמוך מציל עני מחזק ממנו ועני ואביון מגוזלו. הצילני מאויבי אלוהי, מתקוממי תסגבני. הצילני אדוני מאדם רע, מאיש חמסים תנצרני. כי אליך אלוהים אדוני עיני, ואיך חסיתי על תאר נפשי. אדוני אלוהי, ואיך חסיתי ראשייני מכל רודפי עצבי הצילני. ויקוים בי מקרא שכתוב, פדה בשלום נפשי. מקרב לי כי ברבים אמה היו עמדי. יראה אדוני עלינו כל זרעי יעקב וכבדוהו, כי לא זבזה ולא שיקץ עינות אני ומשבר אליו שומע. הנה אלוהים עוזר לי אדוני בסומכי נפשי, יש ישיב הרע לשורריי ועמיתך עצמיתני. בנדבה אסבך לך עוד שמך אדוני, כי טוב כי מכל צרה הצילני ובאויבי רעתה
אני כל הנשמה תן לי הללויה, כל הנשמה תן לי הללויה. למה בניך תסתיר תשכח עוניינו ולחצנו, ולמה אדוני תזנח נפשי תסתיר פניך ממני. למה אדוני תעמוד ברחוק תענים לעיתות בצרה, עד מה אדוני תסתר לנצח תבער כמו אש חמתך. עד ענה אדוני תשכחני נצח, עד ענה תסתיר את פניך ממני. עד ענה אשית עצות בנפשי יגון בלבבי יומם. עד ענה ירום אויבי עלי, אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. עד תראה אלי אוזניך ביומך מהר ענני, מהר ענני אדוני קלטת רוחי, אל תסתר פניך ממני. ונמשלתי עם יור דיבור ענני אדוני ענני, כי בירת צרה גדולה אני. אל תסתר פניך ממני ואל תעלם מדחינתי. ריבונו של עולם, מלך עולמים, אדון כל מושל בכל, אל מסתתר מלא רחמים. אתה לבד יודע את עוצם תוקף תעלומות ההסתרה שהתגברה עכשיו מאוד בעתים הללו בעוגבה דמשיכה. כי הסתרת פניך ממני ותמנו גנו ביד אבוננו, ונתקיים בנו עכשיו באבנותנו הרבים. באנוכי אסתיר אסתיר פניי ביום ההוא על כל אשר עשה, כי נסתרה מאיתנו מאוד מאוד, עד אשר נעלם ונסתר מאיתנו תוקפך וגודלך ותפארתך ומלכותך וממשלתך הגדולה אשר בכל משלה. כי חטאתי עוויתי ופשעתי לפניך, ורע בעיניך עשיתי מנעורי עד היום הזה. ושניתי כמה פעמים עד אשר נעשה לי יתר, והפכתי דברי אלוהים חיים וקלקלתי צירופי אותיות התורה הקדושה, עד אשר נעשה אצלי מאיסור עדר ולא די לי בזה, כי עוד הוספתי לעשות תועבות גדולות מאלו, וכפלתי ושלשלתי בהם כמה פעמים בלי שיעור וערך, עד אשר נעלתי מלספר רוב המון לימי חטאותיי. כמה וכמה פעמים יחסתיך עד אשר הסתרגו עלו על סברי על אבונותיי המרובים והעצומים מאוד מאוד, עד כי חדל לספור כי אין מספר. עד אשר באבונותיי הרבים התגברה עליי ההסתרה שבתוך ההסתרה, כי נסתרת ממני מאוד בכמה וכמה הסתרות שבתוך ההסתרות. כי גם ההסתרה בעצמה נסתרת מאיתנו, ואין אנו יודעים כלל אפילו זאת שאתה נסתר מאיתנו, כי אין אנו יודעים ממרחק כלל, ואבנותינו נתהפכו אצלנו למישור. אוי לנו כי שודדנו. מה נאמר לפניך יושב מרום, מה נספר לפניך שוחקן שחקים, עלו כל הנסתרות והנגלות אתה יודע. ואתה אבינו שבשמיים, מה נעשה ומה נפעל. נפחת אנוכי חדל ואביון מעין, אבקש עזר לי לגלות עוצם מההסתרות שבתוך ההסתרה אשר נסתרה ממני מאוד מאוד, עד אשר שכחתי את תורתי ונשיתי את קדושתי, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה, כי נשיתי ממקומו של עולם. וגם אם עדיין אני זוכר לפעמים קצת מגודל אלוהותך ותוקפך וגודלך וממשלתך ורוממותך, תתברך לעד לנצח נצחים, ונפשי תערוג אליך אלוהים מאוד מאוד, וחשפי ותשוקתי וגעגועי.